יש לי פסטו בשיניים. היי, אני אלעד קורד, ידוע גם בכינוי קורדי, בוגר מסלול EMP במכללה, בן 30 וגר בפרדס חנה. את עולם המוזיקה פגשתי בגיל ממש ממש צעיר, דרך הרכבי פרוגרסיב רוק וגראז' משנות ה-90s. עם הזמן, דרך המטל, באיזשהו קונקשן מוזר, הגעתי לתוך העולם האלקטרוני, ומעולמות הטרנס הפסיכדלי, מצאתי את עצמי לאט לאט זז, לתוך עולמות הבייס, הדאון טמפו, הצ'יל, ושם אני היום. אני חושב שהשלב שהבנתי שמוזיקה או הפקת מוזיקה הולכת להיות הדבר המרכזי בחיי, היה איפשהו בסביבות שנת 2009-2010, בזמנו הייתי חלק מהפקת טרנס פינית שנקרא לאו-לאו, וברגע הזה שראיתי את הרחבה המתמלאת במאות ואלפי אנשים, ואת האנרגיה העוצמתית שהייתי חלק בעצם מהיצירה שלה, הבנתי שיש פה משהו שהוא באמת יכול לקרות. לא יכול להגיד שבאותו רגע הבנתי שזה המקצוע, אבל בהחלט הבנתי שזה משהו שאני רוצה שהוא יהיה חלק משמעותי מאוד. בימינו העיסוק המרכזי שלי הוא בעיקר בהפקת אירועים ויזמות של אירועי תוכן. יש לי קבוצה שנקראת Fusion Culture, אנחנו עוסקים בעולמות הבייס, הדאון טמפו ושילוב של אומנות חיה בתוך אירועים. אני חלק גם מקבוצה שנקראת Glitch Beach ו-White Noise, שעשינו אירועים מדהימים פה בעבר. אני מפיק מוזיקה בזמני הפנוי, שכבר לא נשאר הרבה ממנו, ומתקלט די הרבה בתל אביב ובעולם. ב-2015 הגעתי לפסטיבל פסייפיי שקורה בהולנד. הגעתי בעקבות הזמנה של איתי קוקן, דבלגן, שהזמין אותי לבוא ולהתארח, ואמר לי על הדרך, תראה, אולי יהיה פה איזה ספוט או מקום שתוכל לתקלט בו. 3-4 שעות אחרי שהגעתי לפסטיבל, העלו אותי לתקלט ישר אחרי סולר פילדס, שזה אחד מהרכבים האהובים עליי. התרגשתי בטירוף, קצת לא ידעתי מה אני עושה. אבל בסוף הסט, כשקיבלתי מחיאות כפיים ממעל 2,000 אנשים, פשוט ברגע אחד הבנתי שנועדתי לעשות את זה ושזה המקום שאני רוצה להיות בו. הדבר שלפני הכל הכי הכי זכור לי מהמכללה ומהסביבת הלימודים זו הקהילה והמשפחתיות שהתגבשה בתוך הכיתה שלנו. עד היום מלווים אותי מעל 10 חברים מאוד מאוד קרובים, גם בעולם היצירה וגם בעולם ההפקה והפקת האירועים, והכור ההיתוך הזה וההדדיות שנולדה פה בין כותלי המכללה שם ב-2011 פשוט נתנה לכולנו דרייב ענק ליצור ונתנה לכולנו לגיטימציה הדדית להבין שזה משהו לגיטימי לעסוק בו וזה משהו לגיטימי להגיד לאמא, היי אמא, זה מה שאני עושה בחיים שלי. ואני חושב שמעל הכל זה הדבר הכי חזק שקיבלתי מהמכללה, מעבר לתוכן הלימודי המדהים ולמרצים המטורפים שהיינו בתקשורת איתם, פשוט הרגשת השייכות והלגיטימציה החברתית והחברים. Fusion Culture באמת זה, אפשר להגיד, העיסוק המרכזי שלי היום, ואולי הפשן והאהבה הגדולה שלי בחיים. מדובר בהפקה ובבית ובקהילה ומשפחה שמתעסקת בלהביא לפה תכנים מהעולם האלקטרוני, אבל לא רק שהם שונים, שהם אחרים, שהם מקדמים, ועל הדרך לעודד פה תרבות צריכה ובילוי שהיא שונה ממה שאנחנו מכירים היום. אנחנו מתעסקים שם בז'אנרים של דאון טמפו, של בייס מיוזיק, של פסיידאב, של צ'יל אאוט ואלגם, של דראם אנד בייס, של ברייקס ושל המקומות היותר גבוהים ויותר אפ טמפויים של העולם האלקטרוני. אנחנו מתקשרים בלייב עם הפקות דומות בארצות הברית ובאירופה, ואני חושב שכל מי שעדיין לא חווה אירוע צריך לבוא ולראות שנייה איך אפשר לעשות את זה אחרת, איך אפשר לשלב אומנות, לייב, אומנים ותכנים מקוריים בתוך אירוע אחד שהוא קצת יותר ממסיבה. תודה רבה שהקשבתם וצפיתם. אני הייתי אלעד קורדי, מוזמנים לעקוב אחריי ואחרי הפיוז'ן קלצ'ר. תודה רבה.